הייתה פעם מודעה בעיתון שדרוש איש שיודע 8 שפות וקראטה. נא לבוא, נעים טובים, באו בהמוניכם, סודיות מובטחת. על הבוקר הגיע עיראקי אחד, ישר עם הפיג'מה בא למשרד. אמרו לו, מה אתה רוצה פה? אז הוא אמר, לא, אני באתי בקשר למודעה שפרסמתם בעיתון אמש על 8 שפות והקראטה. אמרו, ודאי, סליחה, לא ידענו. שבע קשה, כמה שפות אתה יודע? אז הוא אמר, אני יודע עיראקית ואני מסתדר בעברית. אמרו לו, נו. אמר, מה נו? זהו. אמרו, מה זה זהו? היה כתוב 8 קראטה, אתה יודע? אז הוא אמר, קראטה אני לא יודע. אמרו לו, מה, אתה עושה צחוק עלינו? אתה אידיוט? מה, בשביל מה באת? אז הוא אמר, באתי להדיח לכם שאותי אל תקחו בחשבון. Thank you. תננה לא לעלות האוטובוס מלא לא לעלות אדוני לא לעלות מה קטולק לא לעלות אל תעלה גם כן שרתי לך את זה אדוני אל תביא לי להתעצבן עכשיו תרד לא מעניין אותי תרד וואי נתפסה לך היד בחוץ כל היד אני רואה מהחלון. אל תבכה. טוב, אל תבכה. בינתיים בחי אביך תאותת, אנחנו פונים ימינה. תודה רבה. שלום, אני הכרטיסנית, ואני הכרתי את הבעל שלי שעוד אני הייתי כרטיסנית מתחילה. והוא היה נהג מתחיל, והוא התחיל איתי. יום אחד זוכרתני, ירדו כל האנשים מהאוטובוס, נשארנו אני והוא לבד באוטובוס. הוא עצר בחריקת בלמים, ניגש אליי לתא של הכרטיסנות, סתכל עליי מהסורגים, ואמר, אילנה, את רדין בוטנים? על המקום התחתנו. מאז אנחנו יחד על אותו אוטובוס אחד. אני אולי האישה היחידה בעולם שרואה את בעלה 8 שעות ביום דרך הראי. אבל זה לפעמים לא כל כך טוב. לא כל כך טוב. למה? אם אנחנו רבים ביותר בבית, הוא ממזר בדלו, הוא עושה לי בכוונה בעבודה. איך שאני פותחת את הדלת, הוא מתחיל לזוע. אבל אני אל תראו אותי ככה, מחזירה לו. אני מצלצלת לו כל תחנה ואף אחד לא יורד. למה אני, מה אכפת לי אני? גם כן הבן שלנו, הוא יהיה פסנתרן. הוא עכשיו לומד לנהוג על פסנתר. וואלה, בדלו, הוא, המורה שלו לפסנתור אומרת, שהוא אף פעם לא מתחיל לנגן לפני שמסתכל בראי ורואה אם אין חרב פסנתירים אחרים. וואלה, היא פרופסיונל. סע! בסדר, סע! לעבוד באוטובוס זה כמו לעבוד באוטו זבל. רק שפה הזבל זז. אגיד לכם את האמת, אני והבעל שלי, אנחנו חיים את העניין של האוטובוס גם בבית. אצלנו אין ידיות, הכל הולך על דלתות אוטומטיות. טס וטס. הבעל שלי תעיר אותו באמצע הלילה, רק ישמע טס. סטיקטיבית יכניס לראשון. מהרגליות, אני אגיד לכם את האמת, אני לא סובלת לא שקרנים ולא נודניקים. יום אחד וואלה, אני לא אשכח, עולה אישה לאוטובוס, איך שעולה? אני רואה, היא שקרנית. למה? למה היא מחזיקה ככה כמו תינוק, איש גדול. היי, אדון עם זקן, אדון ממש. כרטיס אחד, בבקשה. אמרתי לה, מה זה כרטיס אחד? ומה עם כרטיס בשביל האדון? אמרה לי, לא, תחת גיל 5 לא צריך כרטיס. אמרתי לה, מי 5? זה 5 זה, זה עוג מלך הבשן זה, מה עוד אין לו 5? אמרה לי, אל תכעסי, אם תשמעי איזה שטויות מדבר, לא תתני לו 2. אבל אני אכן תעצבנת מהנודניקים. וואלה, אני לא אשכח, היה יום אחד חם,
تهغايم دوحف كل ما زعيم ذي حام حمشات بغيم نقدي بيت أم باحت ميكون ديرت كخا نعمدت على يدك أختي سانوتشي لي بأمرت لي كبرت كرتي سني بكشت دعي لي ما تزر حب الفور قلت له على عيني أنا أضيع لك لا ملو تشبي بسوف أدرى بنت موح ما تشي نقيع أنا أضيع بحم لو عبر شتي تحنوت عود بعمي بقى لي كبرت كرتي سني تسليحة بكشا قلت تشكحي لدي علي ما تزر بلفو قلت له جبرت أنا هبنتي ميمي كودم تلخي تشبي بسوف أدرى بنت موح ما تشي نقيع أني أضيع في حام لو عبر حدسي تحنا إذا حدسي كاخة تحنا عود بعمي تسلي كيف ذكرت سني تسليحة أني بعنيان بلفو قلت له سليحة بأني بعنيان تقط عينك أني هبنتي يلا ادعنوا لبلفو حي أدوناه دعتي يش عدين زي بلفو نال غادي לא יורד. אתה לגברת מהר תנזילי, מהר. למה את לא נוזלת? כל הדרך נפחתי לי רסי אברו, בלפור מחי, בלפור איזה, זה בלפור, תנזילי. אמרה לי, לא, תודה רבה, רק רציתי לדעת. וחם. אני לא התעצבנתי. אבל בפנים אני הרגשתי איזה... اتبعبعوت ואני אמרתי לה גברת בקשה תדעי לי את זונה? וואי כל האוטובוס נהייתה שקט וכולם סתביבו עליה אמרה לי מה פתאום? למה את שואלת? אמרתי לא, סליחה, רק רציתי לדעת.